תסתכל גם עליי, שיסתכל גם עליי. תסתכל גם עליי, ככה יפה, יפה, יפה. את סבא, אותך, את כולם, ואני אביא את זה לסבתא שלך. תסתכל רגע עליי, יפה ככה. תבכה, שיראו שאתה יודע גם לבכות. תסתכל רגע, נו. צביקי, זהו, ככה יפה. תסתכל עליי. צביקי, בוא מאמילה, בוא אליי, בוא. תעשה מאמילה. מה לעשות? תסתכל עליי, צביקלה, נתנוש, בוא מאמילה, בוא. איזה יופי, ילד חמוד אתה. תעשה זה יפה אתה. שלום, ככה יפה. חזק. שלום, ילד קטן, שלום. זהו.